שגרים בשבי דרום, כמו הרבה מהאנשים שנמצאים פה הערב. המלחמה נפלה עלינו מאוד מאוד חזק, שמענו הכל והיינו מסוגרים בבתים בשמחת תורה. ולא ידענו מה עושים, כאילו זה לא סבב רגיל, זה לא אומר שרגילים שטוב טילים אז ניכנס לממד, זה היה הרבה יותר מזה. וברוך השם זכינו שמעלה אדומים, העיר הנפלאה ואולפנת מעלה אדומים, הזמינו אותנו לפה, בשבילנו הייתה הצלת נפשות ממש. הגענו לפה, ממש צילמתי את הילדה שלי בבוקר, איך היא ישנה טוב, אמרתי וואי, רק בשביל שהיא ישנה ככה טוב היה שווה לצאת מהבית, וזה לא קל להיות רחוק, אבל עטפו אותנו פה בכזאת אהבה שאי אפשר לתאר, כאילו כל יום עמדנו נפעמים ממה שקיבלנו פה, אין סוף עזרה מכל כיוון, וגם נפשי וגם פיזי וגם פעילות לילדים ולמבוגרים ותמיכה, אין, מעלה אדומים, עיר מדהימה, תמשיכו ככה, שתמיד תהיו קהילה חזקה, שמהצד הנותן, ושכולנו נזכה לעשות ביחד בביאת גואל. תודה רבה לכם. זאת ממש הזדמנות נהדרת להודות לכל תושבי מעלה אדומים. תמיד ידענו שאנחנו גרים בעיר נפלאה, אבל האירוע הזה היה מכונן. ברגע אחד, עשרות ומאות אנשים ממעלה אדומים, כל הסוגים, כל הגוונים, חלקם לא ראיתי אף פעם, בכל הגילאים, הגיעו לפה לעזור בצורה מרגשת ומדהימה. אין דברים כאלה בעולם. אין סוף דברים, מאות אנשים היו שותפים למפעל הענק הזה. באמת, זה חלק עוצמתי ומרגש, אני חושבת שישאר איתנו לאורך ימים ושנים, איזה קהילה מדהימה יש במעלה אדומים ואיפה אנחנו נמצאים. כמובן שהכל מתחיל מהראש, אז המון תודה לעיריית מעלה אדומים, לכל האגפים שהיו איתנו, ואנשים נפלאים נוספים שהכרנו באירוע הזה, זה דווקא משפחות הדרום. נשים מופלאות, נשים אמיצות, שלוחמות בעורף, נשים שהיו צריכות לנטוש את הבית שלהם ברגע. אני מרגישה שאנחנו זוכים היום להעלות על נס את עמוד החסד של העיר מעלה אדומים, האנשים הנפלאים, כן, כפיים. אבל בגלל שרחלי כבר קפצה למים ולא שאלה אף אחד וכבר עשה את זה, אז אמרו מברכים על זה, בכל הכבוד.